לכולם. לנו יש את הפיצי הזה, שאמרנו אותו משנה שעברה, ועכשיו יש לנו המון דמויות, ואנחנו נראה לכם מה אפשר לעשות איתו. אני אראה לכם, יש פה קו בצבע תכלת, הוא עוזר, אם זה משחקים, יש פה להשיג דמויות, להאכיל אותם, ויש לקסם אותם. הכיסום הוא הופך אותם למשהו אחר. בצבע אדום, והאוכל זה מזלג וסכין בצבע כחול. אני אראה לכם למה הוא הופך, בוא נבדוק מה הוא הופך. ואז מנערים, משקשקים ועושים הכל. בוא נגלה מה הוא הופך. אפשר לעשות מלא דברים. הוא הפך לקופסה. מלא דברים. זה כאילו, אם אתם רוצים להשיג את זה, אתם צריכים להירשם ולתת לייק לסרטון. ולשים עוקב. אני אראה לכם איך הופכים את זה לדמות אחרת. אתם רוצים טירה, ואז אתם לוחצים, תסתכלו, איך שאתם לוחצים, אתם פשוט מלמעלה לוחצים על זה, ואז זה כאילו אתם בוחרים מלא דברים. קיבלנו פתח. בוא נראה. מה צריך לעשות? אנחנו צריכים שהוא ילך לישון, בוא נשכיב אותו לישון. הוא צריך לישון, נשים ככה. הוא הלך לישון. טוב, אז ביי, נתראה בוולוג הבא. ביי.